ביום השישי של מבצע שאגת הארי, אני פה בבסיס חיל האוויר בדרום הארץ, עם הטייסים המופלאים שלנו, של ארצות הברית, וצוותי הקרקע המסורים. שיתוף הפעולה הוא היסטורי, בין צבא ארצות הברית לצה"ל, בין חיל האוויר לחיל האוויר האמריקני. אנחנו ממשיכים להלום במטרות משטר הטרור באיראן, וגם מול גורמי הטרור בלבנון, וההישגים הם גדולים, אבל המלאכה עוד מרובה. אני רוצה שוב להודות לידידי הנשיא טראמפ על שיתוף הפעולה בינינו, בין ישראל וארצות הברית. יחד נמשיך, ויחד נשיג את המשימות שלנו, בעזרת השם. ביום השישי של מבצע שאגת הארי, אני פה בבסיס חיל האוויר בדרום הארץ, עם הטייסים המופלאים שלנו, של ארצות הברית, וצוותי הקרקע המסורים. שיתוף הפעולה הוא היסטורי, בין צבא ארצות הברית לצה"ל, בין חיל האוויר לחיל האוויר האמריקני. אנחנו ממשיכים להלום במטרות משטר הטרור באיראן, וגם מול גורמי הטרור בלבנון, וההישגים הם גדולים, אבל המלאכה עוד מרובה. אני רוצה שוב להודות לידידי הנשיא טראמפ על שיתוף הפעולה בינינו, בין ישראל וארצות הברית. יחד נמשיך, ויחד נשיג את המשימות שלנו, בעזרת השם. ביום השישי של מבצע שאגת הארי, אני פה בבסיס חיל האוויר בדרום הארץ, עם הטייסים המופלאים שלנו, של ארצות הברית, וצוותי הקרקע המסורים. שיתוף הפעולה הוא היסטורי, בין צבא ארצות הברית לצה"ל, בין חיל האוויר לחיל האוויר האמריקני. אנחנו ממשיכים להלום במטרות משטר הטרור באיראן, וגם מול גורמי הטרור בלבנון, וההישגים הם גדולים, אבל המלאכה עוד מרובה. אני רוצה שוב להודות לידידי הנשיא טראמפ על שיתוף הפעולה בינינו, בין ישראל וארצות הברית. יחד נמשיך, ויחד נשיג את המשימות שלנו, בעזרת השם. ביום השישי של מבצע שאגת הארי, אני פה בבסיס חיל האוויר בדרום הארץ, עם הטייסים המופלאים שלנו, של ארצות הברית, וצוותי הקרקע המסורים. שיתוף הפעולה הוא היסטורי, בין צבא ארצות הברית לצה"ל, בין חיל האוויר לחיל האוויר האמריקני. אנחנו ממשיכים להלום במטרות משטר הטרור באיראן, וגם מול גורמי הטרור בלבנון, וההישגים הם גדולים, אבל המלאכה עוד מרובה. אני רוצה שוב להודות לידידי הנשיא טראמפ על שיתוף הפעולה בינינו, בין ישראל וארצות הברית. יחד נמשיך, ויחד נשיג את המשימות שלנו, בעזרת השם.